בעזרת השם היום נתחיל לראות תורה, תורה נ"ב בליקוטי מוהר"ן. התורה הזאת נקראת הנאור בלילה. בברסלב זה ידוע, זה נקרא התורה של ההתבודדות. רבנו מדבר על העניין של ההתבודדות בכמה מקומות. אבל זה התורה היסודית, השורשית של ההתבודדות. תורה נ"ב, או בהיפוך אותיות, שם בן. בן זה שם קדוש, ששומר על עולם העשייה. עכשיו אנחנו מכוונים ללמוד תורה נ"ב, שם בן, ששמור על עולם העשייה. ואומר רבנו בתוך התורה, ועיקר הכוונה שברא הקדוש ברוך הוא כל העולם בשביל ישראל, היה כדי שישראל יעשו רצונו, ושיחזרו וידבקו בשורשם. דהיינו שיחזרו ויכלולו בו יתברך שהוא מחויב המציאות. ובשביל זה נברא הכל. רבנו אומר, כל העולמות כולם, משורש העולמות, כל המלאכים, עולם האצילות, בריאה, יצירה, עשייה, כל הצבאות מעלה ומטה, כל הבריאה, כולה כולה נבראה בשביל עם ישראל, בשביל האדם היהודי. נמצא כל מה שישראל עושים רצונו של מקום ונכללים בשורשם, על ידי זה נכלל כל העולם כולו שנברא בשבילם במחויב המציאות. רבנו אומר, מחויב המציאות הכוונה שעם ישראל מעלה את כל העולם כולו לקדוש ברוך הוא. העולם לא יכול לעשות שום דבר, אין להם בחירה. הבחירה זה אצלנו. ההתנהגות שלנו, המעשים שלנו, מעלים את כל העולם. או חס ושלום גם מורידים, עכשיו זה רק מעלים. כי עיקר התכלית שנברא העולם הוא בשביל זה. רק בשביל זה, רק בשביל ישראל, שיחזרו לקדוש ברוך הוא, רק בשביל זה נברא כל העולם. ורק בשביל זה מחויב השם יתברך כביכול לברוא ולקיים את כל העולמות כולם בשביל ישראל כנ"ל. אז אנחנו עושים רצונו של הקדוש ברוך הוא, כביכול אנחנו מחייבים את הקדוש ברוך הוא לברוא, לקיים ולהשפיע שפע לכל העולמות כולם. ועל כן אז דייקה, כשעושים רצונו נכלל העולם בבחינת מחויב המציאות כנ"ל והקדוש ברוך הוא, כי כל מה שעושים רצונו יותר, נכללים ביותר, עם כל העולמות כולם, בקדוש ברוך הוא. כי על ידי שעושים רצונו, חוזרים ונכללים בו יתברך. ואז נכללים ממהם כל העולמות התלויים בנפשם. אז הבנו פה אומר, מלמד אותנו כמה נקודות, אנחנו תכף נעיין בזה קצת יותר לעומק. אבל הבנו אומר פה כמה נקודות. הבנו אומר, בנפש של כל יהודי עולמות שלמים תלויים. מה זה, מה כוונה עולמות שלמים? מלאכים, גויים, יהודים אחרים. כולם תלויים בנפש של אדם יהודי אחד. אדם יהודי מתחזק ומעלה, מעלה איתו עולמות. יש יהודי שברגע שהוא מתחזק בתשובה, הולך לשדה, 10,000 אנשים באותו שנייה מקבלים ערעור תשובה, מכוח ההתחזקות שלו. ככה זה הולך אצל נשמות ישראל. ובפרט שאנחנו היום לא יודעים כלום. אנחנו לא יודעים שום דבר. יש אנשים שמסתובבים ברחובות, מסתובבים עם ג'ינס, ואתה אומר, בסדר, הוא יהודי, ברוך השם, אני מכבד אותו, אבל אתה בכלל לא יודע מי זה היהודי הזה. היהודי הזה, בגלגול הקודם שלו, היה איזה ראש ישיבה. עכשיו ניגש אליי לפני כמה ימים, מישהו, וסיפר לי. אני לא יכול לספר את כל הפרטים, אבל חלק אני יכול לספר. יש לו איזה בעיה מסוימת. בחייו יש לו איזה בעיה מסוימת. הוא מתמודד איתה, בבית, יש לו איזה בעיה. אז הוא סיפר לי, לפני שנתיים, בא אליו מישהו בחלום, ושאל אותו, אתה מכיר אותי? אמר לו, לא. הוא אומר, מישהו מכובד. אמר לו, לא. אמר לו, בוא אני אגיד לך. אני ואתה היינו בקשר מאוד מאוד קרוב בגלגול הקודם. ואתה היית תלמיד חכם עצום, שלא הפסקת מלימוד התורה. ומרוב שהיית דבק בתורה, זה הסתובב. קרה משהו שאתה גרמת לי צער. לא בכוונה, אבל המעשים שלך גרמו לי צער. עכשיו אתה, כל התיקונים שאתה עובר בגלגול הזה, זה רק בשביל לתקן את הצער שגרמת לי בגלגול הקודם. עכשיו, היום היהודי הזה, שסיפר לי את זה, היהודי הזה, הוא לא לומד. הוא לא לומד, אין לו כוח, אין לו מוחים ללמוד. הוא מסתובב, אבל מה, כל מי שהוא פוגש, הוא מחזק אותו באמונה. הוא מסתובב ברחובות ומחזק יהודים באמונה, ועובר צער. אז הוא אמר, כששמעתי את זה, היה שם גם סימנים מאוד חזקים שזה הכל אמת. שאלתי על זה, אמרתי, תראה, היהודי הזה בכלל הוא ראש ישיבה. הוא בכלל תלמיד חכם עצום. עכשיו הוא בא לכל הגלגול הזה, הוא בא לתקן איזה צער שהוא צייר מישהו קרוב אליו בגלגול הקודם. אז עד כמה אנחנו לא מבינים כלום. אז זה מה שרבנו אומר, מי יודע כמה עולמות תלויים בכל אחד ואחד. זה צריך לדעת, מה שאנחנו רואים על עצמנו פה בגלגול הזה,
אף אחד לא יודע מי הוא באמת. בדור שלנו תנאים מסתובבים. תנאים מסתובבים בתל אביב, עם ג'ינס. תנאים מסתובבים עם ג'ינס בתל אביב. ואיך אתה יכול לראות שהם נשמות כאלה גבוהות, תשמע איזה דיבורים הם מדברים. לפעמים אתה לא מבין, אתה... עכשיו מישהו שהביא אותי לפה אומר, אתה יודע, לפני איזה שעה נכנסתי לירקן לקנות איזה משהו. אומר, אתה יודע, הירקן בלי כיפה. הוא ראה אותי, זה שהביא אותי עם לבוש חרדי. אז הוא אומר לי, הוא התחיל לדבר איתי. אומר, אתה יודע איזה דיבורים, אתה יודע, הירקן הזה, איזה דיבורים הוא חיזק אותי באמונה, באהבת ישראל, באחדות, כמה אנחנו צריכים להתאחד, ואיזה... ואיך, הוא אומר, אני לא מבין איך אנשים לא מרימים כל שנייה את העיניים למעלה. הוא אומר לי, תגיד, איך זה יכול להיות? זה ירקן ברמת גן, מה זה, ראש ישיבה בדור הקודם, בגלגול הקודם שלו? אמרתי לו, כן, זה תנאים, תנאים וראשונים מסתובבים פה בעולם הזה, והם כאלה נשמות גבוהות, אבל הם באו לתקן משהו מסוים, אז אתה בכלל לא יודע. אתה לא, אף אחד לא יודע כלום. יכול להיות שהם ציירו מישהו שאסור היה להם לצייר, עכשיו הם באים לעולם להצטער, כך וכך שנים כנגד זה. ומכיוון שזה מה שהם באו לתקן, הקדוש ברוך הוא אומר, טוב, תסתובבו, בינתיים, אתם כאלה נשמות גבוהות, תחזקו אחרים באמונה. אז מסתובבים ירקנים, מסתובבים סנדלרים, מסתובבים אנשים כאלה בטלנים בכלל, שלא עושים כלום, מסתובבים ומחזקים כאלה חיזוקים באמונה, ואתה לא מבין, תגיד, איך יכול להיות שאתה מדבר כאלה דיבורים? אני לא יודע אם יש אדמו"רים בדור שמדברים כמוך. אז זה סוד, הסוד הדבר הזה. אז רבנו אומר, מי, בכל יהודי כמה עולמות וכמה נשמות תלויים. אי אפשר לדעת. אז אסור לזלזל באף אחד, ובעיקר ובעיקר אסור לאדם לזלזל בעצמו. יכול להיות, יכול להיות שכבר, זה סיפור שהיה בתקופת רבנו ארי, היה זה בעל הבית, יהודי פשוט. כשהוא נפטר, אז הוא בא לאשתו בחלום. אז היא ראתה אותו למעלה. אז היא ראתה שלמעלה הוא ראש ישיבה, הוא מלמד מאות תלמידים. הוא ראתה שיעור שהוא מלמד מאות תלמידים. אמר לו, איך אתה מלמד מאות תלמידים? אבל אתה בקושי למדת. אתה כל היום היית עסק בפרנסה. אז הוא אמר לה, אני הייתי ראש ישיבה. אני באתי רק לקיים מצווה אחת, פריאה ורבייה. לכן גם נפטרתי בגיל צעיר. למה? כי התלמידים שלי חיכו לי בישיבה. אז הוא אמר לה, אבל לא הייתי צריך לתקן את התורה. אז באתי, קיימתי פריאה ורבייה, וחזרתי לישיבה ללמד את התלמידים שלי. אז זה מה שרבנו אומר, בכל אחד מי יודע כמה נשמות וכמה עולמות תלויים. מה שקורה לנו היום בגלגול הזה, צריך לדעת, יש הרבה סיפורים. סיפורים בכלל לא הגיוניים, לא טבעיים מה שקורה. צריך לדעת שכל מה שקורה לכל אחד מאיתנו, זה בדיוק החשבון מה שהוא בא לתקן. הוא בכלל יכול להיות שהיום אתה רואה מישהו, הוא בכלל מישהו אחר לגמרי. הוא רק בא בלבוש הזה לתקן עניין מסוים, אולי שתי דברים הוא בא לתקן, ולכן לא, הוא לא צריך כל האישיות שלו, כל הפתורה שלו, כל הכוחות שלו עכשיו לרדת לעולם, לא צריך. הוא כאילו, הוא הלך למנוחה. אולי יש לך עכשיו ישיבה של מקובלים באחד ההיכלות שם, למעלה למעלה. אתה בכלל מלמד תורה באין סוף סודות ותורה, אתה מלמד למעלה. אבל רק חסר לך איזה מצווה, אולי ציירת מישהו, עכשיו מישהו, אתה בא לעולם הזה בשביל לעבור את הצער הזה, קבל את זה באהבה, תגמור את זה, תחזור לישיבה, תלמד את התלמידים. יכול להיות שבכלל אתה מקובל אלוקי למעלה, אי אפשר לדעת כלום בדור הזה. צריך לכבד כל יהודי, אבל גם לכבד את עצמנו אנחנו צריכים. כי גם אנחנו לא יודעים על עצמנו שום דבר. אז רבנו אומר, זה מה שרבנו אומר, כמה עולמות וכמה נשמות תלויים בכל נפש של האדם יהודי. אתה לא יכול לדעת. יכול להיות שאתה ברגע שאתה הולך לשדה לעשות התבודדות, עכשיו 10,000, 20,000 אנשים זוכים פתאום לקבל הרהורי תשובה. אך לזכות לחזור לשורשו, יכול להיות נחזור על כל מה שרבנו אומר, לזכות לחזור לשורשו, אי אפשר לזכות לזה כי אם על ידי ביטול. שיבטל עצמו לגמרי עד שאין נכלל באחדותו יתברך. אז אנחנו גם צריכים להבין מה זה נקרא ביטול. מה הכוונה שאדם יתבטל? זה צריך דבר שצריך להבין. הרבנו אומר, ואי אפשר לבוא לידי ביטול כי אם על ידי התבודדות. כי על ידי שאדם יתבודד ומפרש שיחתו בינו לבין קונו, על ידי זה זוכה לבטל כל התאוות והמידות הרעות. עד שזוכה לבטל כל גשמיותו ולהיכלל בשורשו. אנחנו בעזרת השם עוד קצת נרחיב בזה ונעמיק בזה, אבל מה שאנחנו רואים, רבנו אומר, אדם יהודי שמתבודד, אדם זוכה, אדם יכול, לא יכול להיות, אדם שיהיה עקשן בזה, בדיבורים עם השם, בהתבודדות, אז רבנו אומר, אדם מבטל את כל הרע שיש בו, את כל המידות הרעות, את כל התאוות,
כל החרדות, כל העצבויות, כל הדיכאונות, הכל מחלות נפש. זה הכל בעיות בנפש ש... שיש לנו לכל אחד מאיתנו. ורבנו אומר, ודאי אדם יזכה לישועה ולרפואה שלמה על ידי שאדם יזכה לעשות את העצה של ההתבודדות. בעיקר ההתבודדות פשוט לדבר עם הקדוש ברוך הוא. ולכתך בדרך, ושבתך בביתך, ולכתך בדרך, להתרגל לדבר עם הקדוש ברוך הוא. אדם שמתרגל לדבר עם הקדוש ברוך הוא, ממשיך על עצמו רפואות, רפואות. עוד מעט בעזרת השם, במחלקה לפסיכולוגיה ופסיכיאטריה באוניברסיטת תל אביב, יכניסו לקורסים, כמו שרבן אומר, מחויבי המציאות. מי שרוצה לקבל תואר דוקטור לפסיכולוגיה, אז הוא חייב לעשות קורס בהתבודדות. חייב ללמוד איך להתבודד, וחייב ללמד אחרים איך להתבודד. למה? מה הסיבה? מה זה קשור? ברסלב פתאום בתוך האוניברסיטאות? הם יגיעו, הם יבינו, עוד מעט הם יבינו. אם אנחנו רוצים לעזור לאנשים, אנחנו חייבים לשלוח אותם להתבודדות. כל המחלות נפש זה הרפואות שלהם, זה דיבורים עם השם. אדם שמתרגל לדבר עם הקדוש ברוך הוא, ממשיך על עצמו את כל הרפואות. האמונה והדיבור עם השם, זה באמת התרופות האמיתיות. אז רבנו אומר שאדם יבטל את כל הרע. האדם יבטל את כל הרע שיש בתוכו, בין יצר הרע, בין איסורים בנפש, אדם מבטל את הכל על ידי התבודדות. יש ספר, ספר קדוש שנקרא דברי אמת. את הספר הזה חיבר צדיק מאוד גדול שקראו לו רבי אלכסנדר משה לפידות, והוא היה תלמיד חבר של רב ישראל סלנטר. זה ספר מוסר קצר. הוא כותב שם בפרק ט"ז, בספר הזה, פרק ט"ז, כל פרק זה שני עמודים, הוא כותב בפרק ט"ז, זה כזה נקרא עניין ההתבודדות. הוא אומר שמה ככה, הוא אומר בלשון הזאת, הוא אומר, ואפילו מישהו רשע גמור ואין בו טוב, על ידי שיעשה כל יום התבודדות, יתהפך להיות צדיק תמים וצדיק שלם. ההתבודדות מרפא את כל תחלואי הנפש של האדם. הוציאה את האדם, אתה רואה על עצמך שאתה הכי גרוע בעולם. אין יותר גרוע ממך בעולם. יכול להיות שאתה צודק, אולי זה גם, יש אפילו גאווה היום להיות הכי גרוע, אולי זה בא מצד גאווה שאתה הכי גרוע, אבל האדם רואה. תשמע, יש לי שיגעון במוח, אני לא יודע מה קורה, איזה תאוות יש לי, איזה מידות רעות יש לי, אני לא מבין מה קורה לי. אני כבר זהו, אני מבין שזה לא טוב, וכמה שאני, לא, כל מה שאני עושה זה מקיף אותי מכל הצדדים. האנשים היום בדור שלנו, זה אנחנו מבררים במקומות מאוד קשים. אז יורד מבול, מבול של שיגעונות לעולם, כל יום יורד מבול של שיגעונות לעולם. אז האדם אומר, תשמע, אני הכי גרוע בעולם, אין בעל תאווה כמוני. הבן אומר, גם אם אתה צודק, ואתה באמת הבעל תאווה הכי גדול בעולם, אם תתמיד ותתעקש לדבר עם הקדוש ברוך הוא, לפרט אם כל יום תעשה כמה דקות, עד שעה התבודדות, תדבר עם השם, אז הבן אומר, אתה ודאי תצא מהכל. לא משנה מה שהיצר יראה לנו. יראה לנו עכשיו 10 שנים כל יום, הוא מעביר אותנו משהו מטורף בתוך הראש. יש כאלה אנשים, יש כזה סרט, מקרינים להם לתוך המוח סרט, סרט של שיגונות. אז הוא אומר, מה? מי יבטל את הסרט הזה? רבנו אומר לנו, תדבר עם השם, אתה תראה שזה יתבטל. יעבור שנה, שנתיים, 3 שנים, 4 שנים, לא משנה. רבנו אומר לך, זה יתבטל, זה יתבטל. בסופו של דבר, רבנו מבטיח. בלקוטי הלכות, רבי נתן אומר, שאין שום ספק שאדם יצא מכל היצר הרע שבעולם, מכל השיגונות, מכל התאוות, מכל המידות הרעות, על ידי שיעשה התבודדות וידבר עם הקדוש ברוך הוא. ולא יעזוב את הרצונות הטובים. אז זה מה שרבנו אומר פה. עכשיו, בעזרת השם, נחזור להתחלה. נחזור להתחלה, ונראה כי יש פה כמה נקודות שצריך להעמיק בהן. צריך קצת להתבונן בהן לעומק. רבנו אומר, עיקר הכוונה שברא הקדוש ברוך הוא את כל העולם כולו בשביל ישראל. אז תכלית הבריאה זה עם ישראל. מה? ורבנו אומר לשון כזאת, משפט כזה שצריך לעיין בו. כי רבנו במשפט אחד הוא מסתיר ומרמז על תורות מאוד גבוהות. כדי שישראל יעשו רצונו, היינו, שיחזרו וידבקו בשורשם. אנחנו צריכים להבין פה את המשפט הזה שאומר שיחזרו וידבקו בשורשם. הדבר ראשון, השאלה הראשונה, מה הכוונה להידבק בשורשנו? הרבנו אומר, הקדוש ברוך הוא רוצה שנידבק בשורשנו. מה הכוונה להידבק בשורשנו? זה שאלה ראשונה. שאלה שנייה, למה רבנו אומר יחזרו? כשאנחנו אומרים את הלשון לחזור, לחזור זה למקום שהיינו. אם אנחנו הולכים למקום חדש, אז אנחנו הולכים אליו. אבל אם זה מקום שהיינו שם, אנחנו חוזרים אליו.
אז המילה לחזור, זה הכוונה שהבן אומר שישראל יחזרו וידבקו בשורשם. אז מהמילה לחזור אנחנו לומדים שהיינו בשורשנו. ועכשיו אנחנו צריכים לחזור לשם. היינו שם, נפרדנו מהמקום הזה, ועכשיו אנחנו צריכים לחזור. שאלה שמתעוררת פה, מתי היינו? מה המשמעות של, של הדבר הזה להגיד שיחזרו, שעם ישראל, כל אחד מאיתנו יחזור לאן שהיינו? שתי השאלות האלה קצת נתחיל להתבונן בהן. כי באמת, רבנו, כמו שאמרנו, בדרכו הקדושה הוא מסתיר, במשפט אחד הוא מסתיר דברים מאוד מאוד עמוקים. דבר הראשון צריך להבין קצת יותר לעומק, קצת יותר בפירוט, מה הכוונה לחזור לשורשנו. לא, אנחנו לא מדברים על המילה לחזור, זה אחר כך נראה. מה הכוונה להידבק בשורשנו? מה זה השורש שלנו שאנחנו צריכים להידבק בו? התכלית של הכל, כמו שאומר רבנו, השורש שלנו ישראל זה הקדוש ברוך הוא. ואנחנו צריכים להידבק בקדוש ברוך הוא. אבל מה הכוונה להידבק בקדוש ברוך הוא? הרי הקדוש ברוך הוא אין לו גוף ואין לו דמות הגוף, זה אור אין סוף, יושב בשמי שמיים, אף על פי שהוא משגיח ונמצא גם פה, אבל על כל פנים, מי מאיתנו ראה אותו, ובכלל, בדבר רוחני, בדבר שהוא רוחני, איך אפשר להתקרב לדבר רוחני? אנחנו מבינים את המושג של קרבה וריחוק בדברים גשמיים. שתי הספרים האלה, אני יכול לקחת אותם, לשים אותם עכשיו אחד ליד השני, אני יודע, אני קרבתי אותם, עכשיו ריחקתי אותם. אני יכול להבין בגשמיות, אני יכול להבין מה זה קרוב ורחוק. מה זה קרוב ורחוק ברוחניות? מה הכוונה קרוב ורחוק ברוחניות? אז באמת בספרי המקובלים דנים בשאלה הזאת. להגדיר קרבה וריחוק בדברים רוחניים. כשנזכור, אין לנו את הדבר הגשמי, להגדיר דרכו קרוב ורחוק. אז יש כמה דרכים להתבונן במושג הזה של להתקרב או להתרחק ברוחניות. כשאנחנו מדברים פה בעיקר על הנקודה שאנחנו צריכים להתקרב לקדוש ברוך הוא. מה זה נקרא להתקרב לקדוש ברוך הוא? אז כתוב בספרים הקדושים, הזוהר הקדוש, ורבנו הארי מעריך בזה, ועושה בכל ספרי הקבלה והחסידות, זה מובא, ומן הסתם, כולנו נתקלנו בזה, יש מושג שנקרא, מושגים שנקראים נפש רוח נשמה חיה יחידה. מה זה נפש רוח נשמה חיה יחידה? בצורה הפשוטה. כל אחד מהנפש רוח נשמה חיה יחידה, או בראשי תיבות זה נקרא נרנחי. נרנחי זה ראשי תיבות נפש רוח נשמה חיה יחידה. כל אחד מהמושגים האלה זה מידת ההערה הרוחנית שהקדוש ברוך הוא מאיר במוח ובלב האדם. כשאנחנו חושבים על הקדוש ברוך הוא, או שאנחנו מרגישים את הקדוש ברוך הוא, פתאום האדם מרגיש אהבה לקדוש ברוך הוא. אדם מרגיש יראה מהקדוש ברוך הוא. אדם מרגיש רצונות וכיסופים להתקרב לקדוש ברוך הוא. כל המחשבות שאנחנו חושבים על התורה, על הקדוש ברוך הוא, או על אמונה, או ההרגשות שאנחנו מרגישים בלב, מה מקורם, מאיפה זה נובע, זה אור שהקדוש ברוך הוא מאיר לנו. והאור הזה נקרא נפש רוח נשמה חיה יחידה. זה השמות. השמות, נפש רוח נשמה חיה יחידה, זה שמות של הערה רוחנית שהקדוש ברוך הוא מאיר לנו. ואיפה האורות האלה, או איך הם מתקבלים בתוכנו? יש לנו שתי כלים בתוכנו לקבל את האור של השם. שהאור של השם נקרא, ככה זה בקבלה, האור של השם נקרא נפש רוח נשמה חיה יחידה. ואיך אנחנו מקבלים את האור הזה? אור צריך שיהיה לו איזה כלי לקבל אותו. זה אור רוחני. מה הכלי שמקבל את האור הרוחני של השם, שנקרא נרנחי? אז הקדוש ברוך הוא נתן לנו שתי כלים, מוח ולב. מוח חושב, לב מרגיש. המחשבות שלנו וההרגשות שלנו, זה למעשה, כשאנחנו חושבים על הקדוש ברוך הוא, זה אור של השם. אם אדם עכשיו למד חומש, אדם למד משנה, אדם למד ליקוטי מוהר"ן, כל דבר שאנחנו לומדים בתורה, ואדם יזכה להבין, לא משנה, יותר, פחות, אבל הוא זכה לקבל איזושהי הבנה. ההבנה הזאת זה אור של השם. זה אור של השם שעכשיו יאיר בנו את ההבנה הזאת. כשאדם למשל מרגיש בהתבודדות או בתפילה, או בכלל, פתאום יש לו התעוררות בלב של אהבה על השם, לקדוש ברוך הוא, רצונות, כיסופים להתקרב לקדוש ברוך הוא, יראת השם, כל הרגשות, הרגשות שבלב שמקרבות אותנו, מקשרות אותנו לקדוש ברוך הוא. זה נקרא אור הנרנחי שמאיר לנו בתוך הלב, לכן האור של השם מאיר בתוכנו בעיקר בשתי כלים, מוח ולב, שזה מחשבות והרגשות. אם אנחנו חושבים עכשיו על מישהו אמר לי, איך אמר לי,
בברסלב אומרים, הרי אני מקשר את עצמי לכל הצדיקים, הוא אומר, אני עושה תשובה, אבל אני אומר לך את האמת, הוא רצה להגיד לי איפה הוא נמצא. הוא אומר, אני מקשר את עצמי עם כל השחקני כדורגל בעולם, בפרט הוא אמר לי, הסביר לי עם ארגנטינה וברזיל והולנד, אני יודע, אומר, אתה יודע מה זה, איזה דבקות, אני רק יודע שיש עכשיו איזה משחק כדורגל, אתה יודע איזה דבקות אני מרגיש במשחק, אני לא משנה כלום מה קורה בעולם, אני חייב לראות את המשחק הזה. תלוי, לא כל משחק, לא כל משחק, זה תלוי. יש, גם במשחקים יש נער נחי שלם. יש משחקים, והיחידה זה קליפה יש על המשחקים. אז האור של השם, שאנחנו קראנו לו נער נחי, נפש רוח נשמה חיה יחידה, כשזה בא מצד הקדוש ברוך הוא, מצד הקדושה, אז אנחנו, כשזה מתקבל בתוכנו, אנחנו מרגישים התקרבות לקדוש ברוך הוא. מה זה התקרבות? אנחנו חושבים עליו יותר. אנחנו מרגישים אותו בלב יותר. וזה נקרא להתקרב לקדוש ברוך הוא. להתקרב לקדוש ברוך הוא זה נקרא שאנחנו יותר חושבים על הקדוש ברוך הוא, על התורה, על עניינים של אמונה, על התורות של הצדיק. אנחנו רוצים לעשות את השיחות חברים, לימוד. אנחנו מרגישים שהמחשבה שלנו נמשכת אל דברים שקשורים לקדושה. או אנחנו מרגישים את זה בלב יותר, ככל שאדם זוכה יותר לחשוב, יותר להרגיש את התורה, את האמונה, את הקדוש ברוך הוא, אז זה נקרא שאנחנו מתקרבים לקדוש ברוך הוא. זה ההגדרה ברוחניות להתקרב לקדוש ברוך הוא. ההגדרה ברוחניות להתקרב לקדוש ברוך הוא זה נקרא שיותר ויותר מאיר בנו אור השם. עד שצדיקים גדולים זוכים להגיד, כמו שאמר רבי שמעון בר יוחאי, בחד הקטירנה התקטרנה, בקשר אחד נקשרתי. מה זה קשר אחד נקשרתי? אומר רבי שמעון בר יוחאי, אין לי שום מציאות אחרת חוץ מהקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא זה אין סוף, אפשר לחשוב עליו אין סוף זמן, להרגיש אותו אין סוף זמן, וזה הכי, הכי, הכי מענג והכי משמח והאושר הכי גדול באמת בעולם, זה רק להיות דבוק בקדוש ברוך הוא. זה תענוגים של אין סוף, זה אין סוף תענוגים. אז רבי שמעון בר יוחאי אומר, בחד הקטירנה התקטרנה, בקשר אחד נקשרתי. רבנו אומר, זכיתי ליחידה דיחידה. אבל השם טוב פעם אמר, שבא איזה רופא, בדק לו את הדופק, זה היה רופא שמאוד מבין בדופק. אז הוא בדק לו בשם טוב את הדופק, הוא אמר לו, אתה חולה. בשם טוב אמר לו, אתה באמת רופא טוב, יודע לדוק טוב בדפקים, אני באמת חולה. כשהרופא הלך, אמרו לו התלמידים שלו, של הבעל שם טוב, אמרו לו, אבל הרבנו, אתה בריא ברוך השם, לא רואים שאתה חולה. אמר, לא, הוא צודק. אמר, רק הוא לא יודע איזה מחלה יש לי. אני, אצלי מתקיים, נפשי חולת אהבתך. אני חולה מרוב אהבת השם. אני כל הזמן מתגעגע אליו, אני כל הזמן חושב עליו. אז זה שהלב של האדם כל הזמן חושב על השם, המוח חושב בדברים של תורה ואמונה, אז ככל שאנחנו מגבירים את זה, או זוכים יותר להיות קשורים עם המקום הזה של מחשבות והרגשות, שזה נקרא הערת הנרנחי בתוכנו, זה נקרא דבקות בשם. והתכלית, מהי התכלית? כפי שתהיה לעתיד לבוא, לעתיד לבוא, זה נצח נצחים של דבקות בקדוש ברוך הוא. לא יהיה יצר הרע, לא יהיה סך הדעת. ואנחנו היום לא מבינים את המקום הזה, כי אנחנו רחוקים משם, אז אנחנו לא מבינים את זה. אבל כתוב בספרים הקדושים שאין תענוג יותר גדול מזה מאשר להיות דבוק בקדוש ברוך הוא. אז מישהו שאל אותי, תגיד, מישהו כזה שמתקרב ברוך השם, אבל הוא יודע מה זה תענוגי העולם הזה. הוא סיפר לי את ההיסטוריה שלו, אז הוא יודע מה זה תענוגי העולם הזה. אז הוא אמר לי, תגיד, פי כמה גדול הדבקות בקדוש ברוך הוא מתענוגי העולם הזה. אמרתי לו, בוא תגיד לי אתה. אז אמר לי, נראה לי פי מיליון. אמרתי לו, תעלה. אמר לי, פי מיליארד. אמרתי לו, תגיד כל מספר שאתה רוצה ולא תהיה צודק. מדוע? כי אין שום דמיון וערך להשוות בין תענוגי העולם הזה לתענוג של הקדוש ברוך הוא. זה לא פי מיליארד, זה פי אין סוף. פי אין סוף הכוונה זה עניין אחר לגמרי. זה חלקיק שנייה. וחלקיק של תענוג של קרבת השם, תיקח את כל תענוגי העולם הזה, מבריאת העולם ועד עכשיו, תכניס אותם בשלוש דקות, זה לא יהיה אחד חלקי מיליארדים שבמיליארדים מתענוג אחד של קרבת השם. זה עניין אחר לגמרי, זה משהו אחר לגמרי. זה נקרא לחזור ולהידבק בקדוש ברוך הוא. שאנחנו נאיר בתוכנו את האור של השם, שהזוהר גילה לנו, שהאור של השם נקרא נפש רוח נשמה חיה יחידה, שזה נקרא הערת הנרנחי, שאנחנו נאיר את האור של השם בתוכנו, נאיר את זה בתוכנו, ועל ידי זה רבנו והצדיקים ילמדו אותנו איך לזכות לזה, איך לזכות להסיר את המסכים, וזה מה שאנחנו לומדים. אבל קודם כל אנחנו רוצים לדעת מה המטרה, מה התכלית,
התכלית זה להסיר את המסכים שיש בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, אור השם שנקרא אור הנרנחי, יאיר בתוכנו, ולאט לאט נזכה יותר להידבק בקדוש ברוך הוא. ולהידבק בקדוש ברוך הוא זה לחשוב עליו יותר ולהרגיש אותו יותר. היום, איך זה הולך? היום, כל היום אנחנו מרגישים קפה, סטייקים, מזוודו, שטרות של דולרים, כל מיני דברים של העולם הזה. שהביתי הדולר, זה האמריקאים אומרים, שהביתי הדולר לנגדי תמיד. הרי הייתם פעם, אני לא יודע אם יצא לכם להיפגש פעם עם איש עסקים, אבל אז מישהו שהוא ככה מושרש בעולם העסקים. יודעים איך כל הבורסות בעולם, כל הניירות, הכל רץ אצלו במחשבה, זה ממש איך הוא מקיים בשבתך וביתך ולכתך בדרך. זה מחשב, המוח שלו זה כמעט מחשב נייד. הוא ישר יכול להגיד לך, כל הבורסות, איפה הם בדיוק נמצאים, 24 שעות, רק טוב, אז הוא ישן איזה שעתיים, שלוש. אחוז מזה הוא דבוק במחשבה, בממון. הממון זה דבקות. הממון זה דבקות. יש בזה אור של דבקות בממון. לכן, in God we trust, זה הדבקות בדולר. אז כל זה, אנחנו צריכים להפוך את זה לדבקות בקדוש ברוך הוא. רבנו אומר, שאדם דבק במחשבות בענייני הממון, אז על זה הזוהר הקדוש אומר, ושתו ולקטו העם, זה הלך על המן. ושתו ולקטו העם, אומר הזוהר הקדוש, ושתו הלכו בשטותה, הלכו בשטויות. כל מי שחושב יותר מהכרח, יותר מעבר למה שהוא צריך, ענייני ממון, אומר הזוהר הקדוש, זה נקרא מחשבות של שטויות, זה מחשבות של דמיונות. אבל כל המחשבות על הממון זה מחשבות של דמיונות. למה אם נגזר לאדם לקבל, הוא יקבל, אם נגזר שלא יקבל, הוא לא יקבל, לא יעזור שום דבר. כל המחשבות האלה רק מקלקלות, הן בכלל לא עוזרות. אבל אנשים דבקים, דבקים בממון. אז אנחנו רוצים להסיר את כל המסכים האלה, כדי לזכות שהקדוש ברוך הוא יאיר בתוכנו את האור הנרנחי. נפש רוח נשמה חיה יחידה. ובאיזה דרך זה הולך? איך זה הולך? עכשיו ניכנס קצת לפרטים של הדבר. בהתחלה, האדם, נניח שאנחנו מתחילים מגיל 13, עבר מצווה. אתמול לא היה מחויב במצוות, היום מחויב במצוות. עכשיו זה לא הולך רק על גיל 13, זה הולך על כל אחד שמתקרב לשם. כל אחד שחוזר בתשובה, שמתקרב לשם, אז ביום שהוא מתחזק, זה נקרא יום הבר מצווה שלו. עכשיו הוא מקבל, מתחיל לקבל את הנשמה הקדושה. אז לעולם ההתחלה היא, אנחנו מקבלים רק, אנחנו עובדים רק על הבחינה של הנפש. הנפש זה נקרא המדרגה הראשונה להכיר את הקדוש ברוך הוא. אחר כך, מי שזוכה, ורבנו ארי אומר שבדורות שלנו לזכות לרוח זה כבר צדיקים גדולים. אנחנו עובדים במדרגות הנפש, יש הרבה מדרגות בתוך הנפש. אז ובאמת מי שזוכה בדור שלנו למדרגת הרוח, אומר רבנו ארי, זה צדיק גדול, זה לא פשוט לזכות למדרגת הרוח. אבל אפשר, זוכים למדרגת הרוח. ויש צדיקים גדולים שזכו להשלים בתוכם את כל מדרגת הרוח, מתחילים לקבל נשמה. נשמה זה כבר צדיקים מאוד מאוד גדולים. מה ההבדל בין נפש רוח נשמה? עוד מעט אנחנו ניכנס יותר לעיין בזה בעומק. אבל קודם כל, הגדר הראשונה, הגדרה הראשונה בין נפש רוח נשמה, חיי יחידה, זה מידת הקרבה לקדוש ברוך הוא. אם אדם זכה להשלים את הנפש, הוא כבר קרוב מאוד לקדוש ברוך הוא. מדרגת הרוח זה כבר קרבה גדולה לקדוש ברוך הוא. אם אדם זכה להשלים את כל מדרגת הרוח, אז הוא מתחיל לקבל את המדרגה של הנשמה. זה כבר דבקות, זה כבר צדיקים שהם בדבקות בקדוש ברוך הוא. צדיקים מופלגים, יחידים בדורות, זכו גם למדרגה שנקראת מעל הנשמה, זה נקרא חיה, זה כבר דבקות מאוד גדולה, ויחידים שביחידים זכו ליחידה. זה הרבנו אומר בחיים מוהר"ן על עצמו, הוא העיד על עצמו, שהוא זכה ליחידה דיחידה. אבל זה יחידה דיחידה, זה כבר צדיקים למעשה, על פי מה שכתוב בספרים, יכול להיות שרבנו היחידים בכל הדורות שזכה ליחידה דיחידה. זה לא בגלל שהצדיקים בדורות הקודמים היו פחות טובים מרבנו. עוד לא היה אפשרות לקבל היחידה דיחידה. רק לפני הגאולה נפתח האפשרות בכלל לקבל יחידה דיחידה. כי בתוך מדרגת היחידה יש אינסוף מדרגות. משה רבנו היה לו יחידה, אבות, כל השבעה הרועים היה להם מדרגת היחידה. רבי שמעון בר יוחאי. אבל בתוך זה יש עוד מדרגות. אבל כבר אנחנו מדברים על המדרגה של הצדיקים הכי גדולים בדורות, שזה יחידה. אבל היום, בדור שלנו, מי שזכה למדרגת רוח, להשלים את הנפש, איפשהו ברוח, הוא כבר צדיק גדול מאוד בדורות שלנו. זאת אומרת שהנפש, רוח, נשמה, חיה יחידה, זה מדרגות של קרבה לקדוש ברוך הוא. זה אור של השם, אבל כשאדם זוכה לקבל את זה, אז הוא זוכה כבר יותר ויותר לקרבה לקדוש ברוך הוא.
לכן העבודה שלנו זה לעלות ולטפס מנפש לרוח, מרוח לנשמה, ובעזרת השם נזכה לחיי יחידה. אז זה רבנו אמר, רבנו אומר בחיים מוהר"ן, אני יכול לעשות אתכם כמוני ממש. שכל העניין של הצדיק זה ההתקרבות לצדיק, ההתבטלות לצדיק. כמה שאנחנו מאמינים באמת שלצדיק יש את הכוח לתת לנו את כל זה, אז על ידי זה גם זה עושה אצלנו כלי ודרך שנוכל לקבל את האור של השם בזכות הצדיק. מדוע? כי הצדיק, הוא קיבל את האורות של השם. כביכול הקדוש ברוך הוא אמר לצדיק, אתה, זה כמו פקיד בבנק, אני בוטח בך, אני מפקיד בך אצלך את כל הממון. אתה יודע להשתמש בו נכון. זה מנהל בנק אמין. אז ההנהלה סומכת עליו, נותנת לו את הכל. אז ככה זה הצדיק, הוא נאמן אצל הקדוש ברוך הוא. הוא משה עבדי נאמן בכל ביתי. מה זה נאמן בכל ביתי? הקדוש ברוך הוא אומר, אני בוטח בצדיק, אני אתן לו את הנפש רוח נשמה חיה יחידה של כלל נשמות ישראל, זה נקרא סוד האבדות שרבנו אומר, ועל ידי שאנחנו זוכים לקבל את הדעת של הצדיק, את העצות של הצדיק, ולהתקרב לצדיק, על ידי זה הצדיק יכול להשפיע לנו יותר מכל דבר בעולם את כל הבחינות האלה. לכן רבנו אמר, אני יכול לעשות אתכם כמוני ממש. וצריך לדעת שהדברים שאנחנו אומרים, אז יש כאלה שאומרים, טוב, זה ברסלב, בסדר, אולי הם צודקים, לא צודקים, אבל זה חידושים של ברסלב. זה טעות גדולה מאוד, טעות מאוד גדולה. הזוהר הקדוש, ויותר מזה, רבנו אריה הקדוש, אתמול ראיתי בספר שנקרא ספר החזיונות, אבל הוא הביא שם מתוך ספר שער הגלגולים, אומר שכמה פעמים הוא אמר לו, רבנו אריה הקדוש, לתלמידו, רבנו חיים ויטל, כמה פעמים הוא אמר לו, בזכות שאתה נדבק בי, הנשמה שלי מאירה לך נפש רוח, נשמה לך יחידה, כל התורה שאתה מקבל, כל ההשגות, כל המדרגות, אתה מקבל את זה מהנשמה שלי. אתה דבק בי באהבה, הנשמה שלי נותנת לך את כל המדרגות האלה. אז החידוש הזה של הדבקות בצדיק, ולקבל מהצדיק, אז צריך לדעת, בדור שלנו יש בלבול בזה, יש הסתרה. זה לא גילוי או המצאה של החסידות, או של ברסלב. זה מאוד מאוד לא נכון. זה היה מימות עולם, והזוהר הקדוש כותב את זה במאות מקומות. והרבנו הארי מעריך בזה ומפרט את זה, כי שמעתי תלמידי חכמים שלא יודעים, לא מכירים את הנושאים האלה, אז הם אומרים, מה פתאום הצדיק נותן לנו? איפה שמענו כאלה דברים? הם אומרים, מישהו אמר לי, שתלמיד חכם אמר לי, איפה שמענו כאלה דברים? אמרתי לו, במחילה, מה זה איפה שמענו? אתה לא פתח את הספרים, אז אתה שואל איפה שמענו. זה כמו שאומרים שצריך לשמור שבת, מישהו יגיד איפה צריך לשמור שבת, תפתח את התורה, תראה שצריך לשמור שבת. אדם לא לומד, אז הוא אומר, איפה שמענו? אז יש, בדור שלנו יש הרבה שלא יודעים את זה. אז הם מדברים דברים לא נכונים, גם אם הם תלמידי חכמים. ואז הם יודעים, הלכות, ברוך השם, גמרא, צדיקים. אבל אם הם אומרים את זה, צריכים להגיד להם, אתם פשוט לא מכירים את הנושאים האלה. ואתם לא למדתם את זה. מישהו בא ואומר, להגיד, הרי אני מקשר את עצמי לכל הצדיקים האמיתיים, זה עבודה זרה. עבודה זרה. אז בואו נספר לכם על אחד מגדול, לפי זה, לפי השיטה הזאת, לפי השקפה הזאת, אחד מגדולי העבודה הזרה בדורות האחרונים. רבנו הארי ורבנו הרשש. הם מואשמים, לפי זה, על פי ההסתכלות הזאת, הם מואשמים בעבודה זרה. בסידור רבנו הרשש, בקריאת שמה של ערבית, אומר רבנו הרשש, בשלוש מקומות, בקריאת שמה עצמה, הרי אני מקשר את עצמי, בנפשי, עם נפש הצדיק וכל התלויים בזה. מילה אחרי זה, ברסלב תמיד מקילים. אז אמרו, תגיד, לפי התפילה, הרי אני מקשר את עצמי כל הצדיקים ויצאת ידי חובה. אבל אתם יודעים, המקובלים הרבה יותר מחמירים. אז מה כותב הרשש? כותב הרשש, השמה ישראל, השם אלוקנו השם. אז על המילים, השם אלוקנו השם, השם, הרי אני מקשר, מתחת למילה השם, בסידור הרשש, בערבית, בקריאת שמה של ערבית, הרי אני מקשר את נפשי עם נפש הצדיק. בהשם אלוקנו, במילה אלוקנו, הרי אני מקשר את רוחי עם רוח הצדיק. השם השני, השם אלוקנו השם, בשם השני כתוב, הרי אני מקשר את נשמתי עם נשמת הצדיק. אז אם התקשרות עם הצדיקים זה עבודה זרה, אז תראו את מי אנחנו מאשימים בעבודה זרה. חס ושלום, כן? זה חס ושלום להגיד את הדברים האלה. רק לכל העם ישראל, לכל העם בשגגה, אנחנו לא מאשימים אותם, רק הם לא יודעים על מה הם מדברים. כל אלה שטוענים כנגד ההתקשרות, ההתחברות עם הצדיקים, פשוט לא יודעים על מה הם מדברים. נדמה להם שהם קיבלו תורה מסיני. בסדר, אתה יודע, הלכות שבת, ברוך השם, אתה יודע, אני אבוא ללמוד אצלך הלכות. גמרא, מה שתרצה, מה שאתה יכול ללמוד, אני אבוא ללמוד אצלך. אבל יש דברים שאתה לא יודע, לא צריך לדבר שטויות. צריך להגיד להם, תלמדו את הדברים האלה, תראו שרבנו אריה הקדוש כותב בשאר הכוונות, כוונות של התקשרות עם הצדיקים. אז הנקודה הזאת הייתה מימות עולם.
ורבנו אריך את השומר לרבנו חיים ויטל, כל ההשגות וכל מה שאתה מקבל, זה נחמת שאתה מתקשר איתי, נחמת שאתה אוהב אותי. אז זוהר הקדוש אומר, הזכרנו את זה כמדומני בשיעור שעבר, שבשעה שמרים הסתלקה והמים, באר מרים, הפסיק לתת מים, אז הקדוש ברוך הוא אמר למשה, קח את המטה ודבר אל הסלע. כתוב בזוהר הקדוש, שהקדוש ברוך הוא רצה עכשיו להמשיך באר חדשה לגמרי. למה לא לקות בסלע? למה לדבר על הסלע? משה רבי, הקדוש ברוך הוא אמר, יש עכשיו עת רצון. אנחנו רוצים שתמשיך באר חדשה לגמרי. באר של עולם האצילות, באר מרים זה היה התורה של עולם הבריאה. באר היותר גבוה זה נקרא באר משה. באר משה זה התורה של עולם האצילות. היה עת רצון להמשיך תורה של עולם האצילות. ואם משה היה מדבר אל הסלע, וממשיך באמת את באר משה, את השפע של תורה של עולם האצילות, אומר הזוהר הקדוש, משה רבנו היה נכנס עם עם ישראל לארץ ישראל, בונה את בית המקדש וכבר היה גאולה שלמה. היינו כבר 3,000 שנה בתוך הגאולה. אז משה טעה. אבל משה, שאלנו את השאלה הזאת, איך יכול להיות שמשה רבנו טעה? על גדול הצדיקים והנביאים, מה, הוא לא יודע מה שהקדוש ברוך הוא אמר לו? אומר הזוהר הקדוש, משה ודאי לא טעה מצד עצמו. ברגע שעם ישראל לא התבטא למשה רבנו, דיבר אליו לא בכבוד, ואמר לו, משה, התחיץ אותו, תוציא מפה, תוציא מפה, והתחיל ללעוג למשה, לא התבטא אליו ולא כיבד את הצדיק בדרך הנכונה, אומר הזוהר הקדוש, עם ישראל איבד את האפשרות להמשיך את התורה של עולם האצילות. והקדוש ברוך הוא התאה את משה שיקה בסלע. הוא התאה אותו, אמר לו, אין את רצון. עם ישראל הפסיד את המדרגה הזאת בגלל שהם לא כיבדו אותך כראוי. לא כיבדו אותה, לכן גם משה רבנו אומר בפרשת בית חנן, והתאבר בי השם, לעניין של אני לא נכנס לארץ ישראל, למענכם. זה בשבילכם אני לא נכנס לארץ ישראל. לא בגללי, אני יכול להיכנס לארץ ישראל. אתם לא יכולים לקבל את המדרגה שלי כשאני בתוך ארץ ישראל. לכן יגזר עליי להיכבר בחול. אז זה, הכבוד הצדיק, זה כל התורה כולה. העניין של ההתבטלות לצדיק, זה כל התורה כולה. ורואים את זה בזוהר ובמדרשים ובכתבי האריזה. אז זה, אנחנו צריכים לדעת שרבנו אומר, אני יכול לעשות אתכם כמוני ממש, כפי כמה שאנחנו נאמין בזה, נשתדל ללכת בדרך של רבנו, לא משנה איפה אדם נמצא. תשימו, זה חשוב מאוד לדעת, כי יש אנשים שאמרו לי, תשמע, אם רבי נחמן מברסלב אמר, אני יכול לעשות אתכם כמוני ממש, אני מאמין לו באמונה שלמה. תשמע, צדיק, זה, אני ראיתי, זה צדיק אמת, הייתי באומן, הייתי איזו התעוררות, ברוך השם, אבל רבנו לא התכוון על אחד כמוני. הוא לא התכוון על אחד, תשמע, זה כבר לא הגיוני. הוא התכוון שהוא יכול לעזור לכל נשמות ישראל, אבל אחד כמוני, אפילו רבנו לא. אבל רבנו זה להיות יהודי, ברוך השם, אני לא הולך להמיר את הדת, אני לא הולך להתנצר. ברוך השם, הצדיק מחזיק אותי, שאני לא הולך לרדת לשאול תחתיות ממש. אבל לעשות אותו כמו ממש, הוא ודאי רבנו לא התכוון עליי. צריך לדעת שרבנו התכוון על כל אחד ואחד. אין יהודי בעולם שרבנו לא התכוון עליו. אז עכשיו האדם נמצא בשיא הקליפות של העולם, רבנו אומר, גם אותך אני יכול להחזיר בתשובה. ולא רק להחזיר אותך בתשובה, אני יכול לעשות אותך הצדיק הכי גדול בעולם. אתמול סיפר לי מישהו, אתמול הוא היה באיזה אירוע, הוא אומר, באירוע היו, ברוך השם, אנשים יורי שמיים, תלמידי חכמים, אבל היה שם יהודי בן 80, הוא אומר, יש לו את כל העושר של העולם הזה, עבר את כל התאוות של העולם הזה, והוא כבר איבד את האמונה שהוא יכול לחזור לקדוש ברוך הוא. אז הוא מדבר נגד התורה, נגד הזה, תגיד, אדם חכם כזה, משכיל כזה, עשיר, חכם, משכיל, זה מינון כזה, זה תפריט כזאת לדבר שטויות. אז הוא התחיל לדבר שם, איפה השם וזה. היה שם היהודי, שאני מכיר אותו, טוב, אמר לו, תראה, בוא אני אגיד לך משהו. קודם כל, דבר ראשון, אני רוצה להגיד לך, תדע לך שהקדוש ברוך הוא אוהב אותך מאוד. איך שהוא שמע את זה, קודם כל הוא שתק. זה הוא לא שמע אף פעם. תמיד היו מוכיחים אותו שהוא לא בסדר. פעם ראשונה שהוא שומע שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו. רגע, אם הוא אוהב אותי, אני מוכן לשמוע מה יש לך להגיד. והוא התחיל להגיד לו תורה מעתיקה סתימה. אומר לו, תדע לך, הקדוש ברוך הוא רוצה שאתה תהיה בדיוק במקום שאתה נמצא, ומשם אתה כל פעם תגיד לו, אני רוצה להתקרב אליך. והוא לא ייתן לך להתקרב אליו. אז הוא אמר, למה הוא לא נותן לי להתקרב אליו? אז הוא אמר, כי הוא רוצה שאתה תגיד לו שאתה רוצה להתקרב אליו. אם אתה תתקרב אליו, אתה כבר לא תגיד שאתה רוצה להתקרב. אתה כבר תהיה קרוב. הוא רוצה שתהיה רחוק ותגיד לו שאתה רוצה להתקרב אליו. הוא ישב איתו שעה וחצי כדי להבין מה הוא אמר לו. רק כדי להבין מה הוא אמר לו.
הוא אמר לו, תראה, אני אומר לך, מה אמר לו? אמר לו, תראה, כתוב בזוהר הקדוש, כשאתה עושה מצוות ומעשים טובים, אתה זוכה לגן עדן תחתון. אבל יש גן עדן עליון. גן עדן עליון הוא בכלל לא קשור לעולם החומר. אבל אומר הזוהר הקדוש, איך אדם זוכה לגן עדן עליון? לפי הרצונות והכיסופים שיש לו בלב. אז הוא אמר לו, תשמע, הזוהר הקדוש אומר, הוא אמר לו, לפי הזוהר הקדוש, הקדוש ברוך הוא לא רוצה לתת לך גן עדן תחתון. הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לך גן עדן עליון. הוא לא נותן לך לעשות שום דבר בעולם המעשה, שכל היום אתה תגיד לו שאתה רוצה להתקרב אליו. אז אתה תתמלא ברצונות וכיסופים, וישר תעלה לגן עדן עליון. היהודי הזה קיבל על עצמו, ממש להתחזק בדיבורים ורצונות וכיסופים עם השם. רק מה? גילו לו שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו ורוצה שהוא יחזור בתשובה גם במקום שבו הוא נמצא. זה מה שרבנו אמר, אני יכול לעשות אתכם כמוני ממש, אנחנו צריכים להאמין שרבנו יכול לתת לכל אחד מאיתנו נפש רוח נשמה חיה יחידה. כל אחד מאיתנו יכול לזכות לזה. שככל שנאמין בזה יותר, אז גם ככה זה יקרה בפועל יותר. אז זה נקרא נפש רוח נשמה חיה יחידה. ככל שזוכים לקבל את זה יותר, זה נקרא יותר ויותר דבקים בקדוש ברוך הוא. אז זה מה שרבנו אומר, ידבקו בשורשם. ידבקו בשורשם זה לזכות לכל המדרגות האלה. נר נחי, שלם. זה נקרא להידבק בשורש. אבל שאלנו את השאלה, למה רבנו אומר יחזרו וידבקו בשורשם? מה זה הלשון הזאת יחזרו? אמרנו לחזור זה למקום שהיינו. רבנו רומז פה רמז מאוד מאוד גדול. רבנו מלמד אותנו פה נקודה מאוד עמוקה. רבנו אומר, לפני בריאת העולם, וגם לפני שהנשמה באה לעולם, הנשמה הייתה בדבקות השלמה ביותר בקדוש ברוך הוא. כל נשמות ישראל היו בדבקות הכי גדולה בקדוש ברוך הוא. בריאת העולם זה בריאת העלמה, בריאת הסתרה. הקדוש ברוך הוא הפריד אותנו מהמקום שבו היינו. אבל היינו שם, היינו בשורשנו. כל אחד מאיתנו היה לו את הכל הנפש, רוח, נשמה, חיי יחידה וכל התענוגים. וכל הדבקות בקדוש ברוך הוא היה לכל נשמה יהודית בשלמות שאין בה שום חסרון. שלמות שאין בה שום חסרון. כל נשמת ישראל היו שם. כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אז מה הוא ברא בעצם? מה הקדוש ברוך הוא ברא? העלמה. עולם מלשון העלמה. הוא ברא את העלמה, הוא ברא את ההסתרה. ומהי ההסתרה והעלמה? הקדוש ברוך הוא הרחיק אותנו מהמדרגה הזאת. הוריד אותנו, בתך הוריד אותנו למדרגה אחת בגן עדן, ואז בחטא אדם הראשון ירדו כל העולמות וכל הנשמות עוד כמה וכמה מדרגות. לפירוד, לריחוק של 6,000 שנה. אבל זה מה שרבנו אומר, יחזרו וידבקו בשורשם, רבנו בכוונה אומר את הלשון יחזרו, שנדע, ויש איזה לימוד גדול מאוד לדבר הזה, שרבנו אומר לנו, שרבנו מלמד אותנו, אנחנו כבר היינו במקום הזה. כל יהודי כבר היה בשורש העליון, ועכשיו אנחנו עוסקים בחזרה לשורש הזה. כתוב בספר שהוא נקרא יסוד כל ספרי הקבלה, עץ חיים, של רבנו ארי, כידוע, אז כתוב בתחילת הספר עץ חיים, לפני הבריאה, לפני שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אז רבנו ארי הקדוש אומר בלשון הזאת, היה אור אין סוף ממלא כל המציאות. עכשיו, לפני בריאת העולם, מה זה לפני בריאת העולם? לפני בריאת העולם אנחנו לא מבינים כלום, לא יודעים כלום, אין לנו השגה, לד מחשבה תפיסה בכלל, זה נקרא הכל אחדות פשוטה, אנחנו לא יכולים לדבר על שום מציאות, על שום דבר, כלום. אין לנו שום דיבור מלפני בריאת העולם. כל מה שאנחנו יכולים ללמוד ולהבין, זה מאחרי הבריאה ואילך. אבל לפני זה אנחנו לא יכולים ללמוד. גם אנחנו לא יכולים להגיד שהיו שתי דברים לפני בריאת העולם. למה? זה נקרא, בלשון המקובלים, הכל אחדות פשוט. אין אפילו שתי דברים. זה הכל אחדות. אז על זה אומר רבנו ארי הקדוש, היה אור אין סוף, הפשוט ממלא כל המציאות. שואל בעל הסולם, הרב אשלג, אחד מגדולי המפרשים של העץ חיים, אומר, אני לא מבין את הלשון של רבנו ארי. כשרבנו ארי אומר, היה אור אין סוף ממלא כל המציאות, על כמה דברים הוא מדבר פה? במשפט עצמו, כמה דברים יש? יש פה שניים. אומר הרב אשלג, יש פה אור אין סוף, יש פה מציאות שהאור אין סוף ממלא אותה. הוא לא אומר שהמציאות היא אור אין סוף, אלא אומר אור אין סוף ממלא כל המציאות. ממלא כל המציאות, יש פה שתי דברים. יש פה אור ויש פה מציאות שהאור ממלא את המציאות. אומר הרב אשלג, על איזה מציאות מדובר פה? הרי אמרנו שלפני בריאת העולם אנחנו לא מדברים על שום דבר, אסור לנו. אסור לנו לדבר על שום מציאות. אז איך רבנו ארי הקדוש מתחיל,
את כל הספר, שהוא כל יסוד הקבלה, הוא מתחיל במשפט כזה שהוא לא מובן. אומר הרב אשלג, ורמז לנו בזה סוד גדול מאוד, שכמעט אפשר להתבונן בו. אבל להגיד משהו וזהו, לא להתבונן בו יותר מדי. אומר הרב אשלג, המציאות שרמז לנו פה הארי הקדוש, זה נשמות ישראל. לפני בריאת העולם, האור של הקדוש ברוך הוא, נפש רוח נשמה חיי יחידה במדרגות שאנחנו אין לנו שום, אפילו דיבור בזה, היו ממלאים את כל נשמות ישראל, אומר הרב אשלג, ולא היה שום חסרון, שום דבר שהיה, שלא היה לנשמות ישראל. כל נשמה הייתה באין סוף, הכוונה באין סוף, הכוונה בתענוג הכי שלם והכי אינסופי שיש בבריאה. הקדוש ברוך הוא הוריד את כל העולמות ואת כל הבריאה, הוריד את זה להסתרה ולהעלמה. למה? בשביל זה ברא את כל העולם, את כל העלמה, כדי שאנחנו נחזור ונדבק בשורשנו. הקדוש ברוך הוא רצה שאנחנו נקנה את המדרגה שהיה קודם לכן, היה במתנה. הקדוש ברוך הוא רצה שעכשיו אנחנו נקנה את זה בעבודה. אז זה מה שרבנו אומר פה, יחזרו וידבקו בשורשם. היינו שם ונחזור ונדבק במקום הזה. זה הפסוק הזה מאוד מאוד לא מובן. הפסוק הזה זה שיחה. שיחה מאוד מעניין שהייתה בגן עדן. בין הנחש לבין האישה. האישה אמרה לה, התחילה לדבר עם הנחש, כן? טוב, הוא היה ערמומי, ידע איך לדבר, ידע איך להיכנס איתה בשיחה. אז היא אמרה לו, שהקדוש, הוא אמר, צובנו לא לאכול ולא לגוע בעץ. מה הנחש אומר לה על זה? כי יודע אלוקים, כי ביום מחלכם ממנו, ונפקחו עיניכם, והייתם כאלוקים יודעי טוב ורע. אם אתם תאכלו מהעץ, אתם תהיו כמו אלוקים יודעי טוב ורע. מה הכוונה? מה זה הייתם כאלוקים? אז רש"י מסביר לנו. רש"י, תראו איזה הסבר יש לרש"י. רש"י אומר ככה. רש"י אומר שהייתה פה שיחה לא פשוטה, עמוקה. רש"י אומר, כי יודע אלוקים, כל אומן שונא בני אומנותו. הקדוש ברוך הוא מן העץ אכל, מעץ הדעת טוב ורע אכל, הוא ברא את העולם. לכן הוא לא רוצה שאתם תאכלו מעץ הדעת טוב ורע. למה? והייתם כאלוקים, גם אתם תהיו בוראי עולמות. אתם תהיו יוצרי עולמות. לכן הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אכל מעץ הדעת טוב ורע. והוא ברא מזה את העולם, וכל אומן מקנה מבני אומנותו, סנדלר מקנה בסנדלרים האחרים, נגר, והקדוש ברוך הוא ברא את העולם מזה שהוא אכל מעץ הדעת טוב ורע. ולכן הוא לא רוצה שתאכלו, למה? כי גם אתם, אם תאכלו, אתם תוכלו להיות בוראי או יוצרי עולמות, והקדוש ברוך הוא מקנה בזה, הוא לא רוצה שאתם תעשו את זה. שמע את זה נחש, ותר האישה, שמע את האישה, תר האישה, כי טוב העץ למאכל, תאווה הוא לעיניים, נחמד על העץ, ותיקח מפריו ותאכל ותיתן גם לאישה ולמה ויאכל. אדם וחווה קיבלו את הטענה של הנחש. הם קיבלו את זה, את הטענה הזאת של הנחש. עכשיו בואו נסתכל, ואנחנו נראה שזה אחד הפסוקים והפירושים הכי הכי לא מובנים בכל התורה, מה נאמר פה. אדם וחווה נבראו, כתוב איפה הם, לא היה אדם עלי אדמות, לא האבות, לא משה רבנו ולא אף אדם שהיה השיג בחוכמתו מה שאדם וחווה השיגו. הם השיגו בחוכמה ובינה דעולם האצילות. הם היו בגן עדן. כתוב, המדרש אומר שהאדם הראשון נברא, ירד המלאך רזיאל ולימד אותו את כל סודות הבריאה מראשיתם ועד אחריתם. האדם הראשון ראה מסוף העולם ועד קצרו. העקב שלו מכה גלגל החמה. תחתית ההשגות שלו זה השגה של תורה שאין היום שום השגה בה. זה הכוונה של הדברים. אז אדם הראשון, אדם וחווה כל כך חכמים, כל כך גדולים, קדושים וטהורים, אין להם בכלל יצר הרע. עד שהם חטאו לא היה להם בכלל יצר הרע. בא הנחש ואומר להם, תשמעו, בואו נגלה לכם את סוד הבריאה. אדם הראשון, הקדוש ברוך הוא, אכל מעץ הדעת טוב ורע וברא את העולם. מישהו שמע שטות יותר גדולה מזאתי? איזה שטות זאתי? ואם הוא אכל מעץ הדעת טוב ורע וברא את העולם, מתי את עץ הדעת טוב ורע הוא ברא? איך, לא היה, אתה אומר שלא היה עולם. עץ הדעת טוב ורע היה, הוא אכל ממנו ואז הוא נברא העולם? איזה מין שטות זאת? שאתה תגיד לאדם וחווה, החכמים והגדולים ביותר בכל הבריאה, הקדוש ברוך הוא לא רוצה שתאכלו מעץ הדעת טוב ורע, למה? כי אומן שונא בני אומנותו. אתה מייחס כאלה תכונות לקדוש ברוך הוא. אדם הראשון, אדם וחווה השיגו יותר מכל האדם עלי אדמות, יותר מהאבות הקדושים, יותר ממשה רבנו. איזה מין טענה זאת? אתם מאמינים שהקדוש ברוך הוא מקנה בכם? עכשיו הוא ברא אתכם. הרגע הזה הוא ברא אתכם, נתן לכם את כל הבריאה כולה. הקדוש ברוך הוא מקנה בכזה דבר? ולא רק זה. ואם תאכלו, אתם גם תברו עולמות.
הוא ברא את העולם מזה, מישהו יכול להבין בכלל מה נאמר פה? הרי היום יגידו לאדם עם טיפה, קצת שפוי, יגידו לו את הדברים האלה, הוא יגיד, איזה שטויות בכלל מדובר פה? איך אפשר בכלל לטעון כאלה טענות? אתה מייחס לקדוש ברוך הוא רגע של קנאה, אתה אומר שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם מעץ הדעת טוב ורע, ומה, אני אעשה עבירה, אני אעבור על דבר השם, אז אני אהיה בורא עולמות? איזה מין דבר זה? אז כל זה לא מובן בכלל. אנחנו עוררנו את השאלות האלה רק לעורר שבוודאי ובוודאי שזה בכלל לא הפשט, זה בכלל בכלל לא הפירוש, אלא אדרבה, מכוח הקושיות האלה צריך להבין שהפסוק ברש"י זה דברים עמוקים מאוד מאוד, והדברים עמוקים מאוד מאוד, ולא יכול להיות בכלל שזה הפירוש, כמו שאנחנו קוראים בפירוש, בהבנה הפשוטה והראשונה. אלא באמת הייתה פה שיחה מאוד מאוד עמוקה, מאוד מאוד עמוקה הייתה שיחה ביניהם. אדם הראשון, כשהוא נברא, הוא באמת ראה את הכל, מסוף העולם ועד חצהו, והוא ידע את הכל. מה הוא ראה? הוא ראה שהקדוש ברוך הוא ברא את היצר הרע. לא בתוכו, היצר הרע היה בחוץ, אבל הוא ראה שהעולמות חסרים. יש מדרגה שחסרה, עדיין לא שלמה, והוא צריך לעבוד, והוא צריך לעבוד כדי להגיע למדרגה הזאת. אדם הראשון ידע את מה שדיברנו קודם, שכל הנשמות היו באינסוף, והיו בתכלית השלמות, והקדוש ברוך הוא ברא העלמה והסתרה בגן עדן, כדי שאנחנו נעבוד לעובדה או לשומרה. אדם הראשון היה לו מצוות לקיים בגן עדן, שאם הוא היה מקיים את המצוות, אז על ידי זה הוא היה זוכה בדרך של עבודה, להעלות את כל העולמות וכל הנשמות בחזרה לאינסוף, למדרגה שהיה קודם. אבל מה האדם הראשון ראה? שהקדוש ברוך הוא רוצה שהוא יעבוד ויגיע למדרגה הזאת. לכן הוא ברא את העלמה ואת ההסתרה הזאת, כדי שאדם וחווה יעבדו את העבודה שלהם ויחזרו לאינסוף, יחזרו לתענוג העליון. אבל האדם הראשון ראה עוד דבר. הוא ראה, האדם הראשון גם ראה, שאם הוא יאכל מעץ הדעת טוב ורע, מה יגרם? שכל העולם וכל הנשמות, והוא וכל הנשמות התלויות בו, ירדו ל-6,000 שנה של מסעות ותיקונים אינסופיים של הרבה הרבה יותר הסתרות והרבה יותר ניסיונות וקשיים ממה שיש עכשיו בגן עדן. זאת אומרת, אדם הראשון ראה, יש פה שתי דרכים. יש דרך של שעתיים. עכשיו אני מקיים את מצוות השם בשעתיים האלה בגן עדן, נכנס השבת, כל העולמות בתיקון, אין יותר רע. בוטל כל הרע מן העולם. זה דרך אחת. האדם הראשון שראה מסוף העולם ועד קצה, הוא ראה שיש דרך של 6,000 שנה של הסתרות והעלמות וירידות ואין סוף ניסיונות וקשיים, ואחר כך יגיע כל העולם לתיקון שלו. והקדוש ברוך הוא אמר לו, מה הקדוש ברוך הוא אמר לו? הקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון, הוא מעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו. מה זה מעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו? האדם הראשון הבין שהקדוש ברוך הוא אומר לו, תבחר בדרך של השעתיים, אל תבחר בדרך של 6,000 שנה. מה היה ספק אצל אדם הראשון? אתם יודעים מה היה הספק אצל אדם הראשון? היה לו ספק מה באמת הקדוש ברוך הוא רוצה. האם יכול להיות, האם יש צעד שהקדוש ברוך הוא באמת רוצה שהוא יעשה מסירות נפש וירד עם כל הנשמות לגלויות נוראיות כדי לעבוד את הקדוש ברוך הוא ממקומות יותר קשים, יותר של הסתרת פנים? והאדם הראשון היה לו את הספק הזה. הוא לא ידע איפה נקודת האמת. האם לבחור את הדרך הקלה נקרא לזה הדרך הקלה לתיקון העולמות או הדרך הקשה? ולמה לבחור את הדרך הקשה? מכיוון שכל העלמה וכל הסתרה, כל ירידה מכריחה, יוצרת מציאות חדשה של מה? של מסירות נפש יותר גדולה להתקרב לקדוש ברוך הוא. עכשיו שכל העולמות וכל הנשמות ירדו, אז יש יותר מסירות נפש להתקרב לקדוש ברוך הוא. אדם הראשון כל כולו רצה רק לעשות את רצון השם, לא היה לו שום רצון אחר, היה לו ספק מה רצון השם. האם הקדוש ברוך הוא רוצה שבשעתיים אני אתקן את העולם, או ב-6,000 שנה אני אתקן את העולם? אז פה עכשיו צריך הרבה להתפלפל מזה. איך יש לך ספק? הקדוש ברוך הוא אמר לך, מעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו. אז יש פה כמה צדדים להסביר, יש פה כמה דרכים להסביר, שאף על פי שהוא צובה, תבחר בדרך הקלה, אל תבחר בדרך הקשה, אל תברא עולמות, אל תברא עלמות. מה הנחש אמר לחווה, לאדם וחווה? הנחש אמר לחווה, הקדוש ברוך הוא רוצה שתבראו עולמות. הפוך, הוא רוצה שאתם בעצמכם תקבלו על עצמכם בריאת עולמות. אז למה הוא לא עשה את זה? למה הוא לא אמר לנו? אז אמרנו, על דרך האפשר, זה לא כתוב. אבל רבנו רמז את הדבר הזה. רבנו אומר בשיחות הר"ן,
אין מצווים על מסירות נפש. הקדוש ברוך הוא לא מצווה על מסירות נפש. לכן הקדוש ברוך הוא לא אמר לאדם הראשון, תרד לכל העלמות וכל ההסתרות האלה. אבל תדע לך, אם תעשה את זה, יש פה מסירות נפש. אז מישהו שאל שאלה, קושייה. אתה מתפלפל, כן רצה, לא רצה. אבל הקדוש ברוך הוא אמר לך, מכל עץ הדעת, ומעץ הדעת אומר, לא תאכל ממנו. יש לך ציווי מפורש, לא לאכול. איך אתה מתפלפל על ציווי השם? אז יש שני תירוצים יש בדבר, שני תירוצים. איך לאדם הראשון, אף על פי שהקדוש ברוך הוא ציווה עליו, איך היה לו בכלל מחשבה שאפילו שהקדוש ברוך הוא ציווה עליו, בכל אופן הוא רצה שהוא יאכל. א', דבר ראשון, וזה ראיתי שזה מדייקים את זה. כתוב, שימו לב איך כתוב בפסוק. ומכל עץ הגן, אכול תאכל ממנו. ומעץ אכול תאכל. ומעץ הדעת, טוב ורע, לא תאכל ממנו. עכשיו שימו לב, תסתכלו, שימו לב מה כתוב פה בפסוק. יש פה מצוות עשה, מכל עץ הגן אכול תאכל. זה מצוות עשה לאכול מכל עץ הגן. אז כשכתוב מכל עץ הגן, מה זה כולל? מה זה כולל? את כל העצים. זה כולל את כל העצים. אחר כך היה מיעוט, ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו. אבל לפני שהיה את המיעוט, לא לאכול מעץ הדעת, קודם כל היה ציווי מכל העץ הגן. שימו לב, יש פה מצוות עשה לאכול מכל העצים. יש פה מצוות לא תעשה, איסור, לא תעשה, מעץ הדעת אל תאכל. מה מתגבר? עשה או לא תעשה? הגמרא דנה בזה. עשה דוחה, לא תעשה. אז מה האדם הראשון אמר? לפני שהקדוש ברוך הוא אמר לי, לא תאכל ממנו, הוא גם אמר לי, מכל עץ הגן, אכול תאכל. אז יש לי גם מצוות עשה. אז גם אם אני אוכל זה לא לגמרי עבירה. כי הוא ציווה עליי קודם לכן, לאכול מכל עץ הגן. זה ראיתי מישהו שעושה את כל הפלפול הזה. לכן אדם הראשון הייתה לו אהבה אמינה לחשוב שבאמת כן יש לו יותר לאכול מעץ הדעת. אבל עוד דבר, יותר בעומק הדבר, שאדם הראשון גם ראה, נכון, באמת יש פה עבירה. לא תעשה, גם דוחה או לא דוחה, אבל בכל אופן יש פה עבירה, לא תעשה. אדם הראשון ראה שיש מדרגה ומציאות כזאת, שעל ידי שהוא יעשה עבירה, הוא יביא את כל העולמות לתיקון הרבה, הרבה יותר גבוה. העבירה תעלה את כל העולמות למקום מאוד מאוד גבוה. ואז היה לו ספק, אף על פי שהקדוש ברוך הוא אמר לי לא לאכול, אבל אני רואה, והקדוש ברוך הוא יראה לו, יראה לו, אם אתה תאכל, אתה עושה עבירה, אתה תראה, אחר כך יהיה תיקון יותר גדול. אז, אדם, אז פה זה עובר ספק אצל אדם הראשון, מה האמת? אני רוצה להגיד לכם סוד, עד היום אנחנו לא יודעים מה האמת. אם היה צריך לאכול, לא היה צריך לאכול, זה רק משיח יגלה לנו, יבוא משיח עם אדם הראשון, יהיה שיעור תורה, וזה יהיה סוגיית חטא אדם הראשון, כנראה שאדם הראשון בעצמו יביא את השיעור הזה, ואז הוא יחזור ויסביר לנו את כל המהלכים שהיו שם, אז על כל פנים, לפחות, יש לנו הכנה כלשהי לשיעור הזה. תדעו לכם שאחרי שיבוא משיח צדקנו, יש שיעור של אדם הראשון, יסביר את כל סוגיית החטא. שלא נופתע, שאנחנו בסוף יתברר, כנראה שהוא יתפלפל, אז יהיה לנו עכשיו יישוב, שאחרי הגאולה יהיה לנו יישוב הדעת, נוכל לשמוע את כל הפלפולים, את כל הסברות. ואז, אחרי זה יש שיעור עמוק, בסופו של הדבר, אני לא יודע מה היה המסקנה בשיעור הזה, אבל שלא נופתע אם אדם הראשון יוכיח לנו שחור על גבי לבן שהוא היה צריך לחטוא, והיה צריך להוריד את כל העולמות. אבל זה אנחנו נראה, אנחנו חכים לאדם הראשון שילמד אותנו את הסוד הזה. הזכרנו לפני כמה חודשים, אז שימו לב, בכלל מה הקדוש ברוך הוא עשה לאדם הראשון. לאיזה מצב הוא הביא אותו, איזה פלפולים, איזה ספקות היה לאדם הראשון, כן לאכול, לא לאכול, מה האמת? אדם הראשון לא היה לו שאלה לעשות דבר נגד רצון השם. האדם הראשון היה שאלה מה רצון השם? מה יותר הקדוש ברוך הוא רוצה? עכשיו הקדוש ברוך הוא ראה לאדם הראשון, תראה, אם אתה תאכל, יעברו תיקונים אינסוף. נרד לחולון ב-2014, תשע"ד, יהיה פה את כל השיגונות, לכל אחד יהיה את היצרה שלו וכן הלאה. הכל יעבור על כל אחד ואחד מאיתנו, אבל הקדוש ברוך הוא גם יראה לו את הסוף. מה יראה לו בסוף? הכל יהיה עילוי, ועלייה אחרי העלייה אינסופית בזכות כל הירידות האלה. עכשיו, אם הקדוש ברוך הוא יראה לו את כל זה, אז בוא נשאל שאלה קצת יותר בעומק. מי השם בכלל? אתה אל תראה לאדם הראשון את כל הפלפול הזה, הוא לא יעשה שום דבר לגדר שלך. אז לכן, יש ספר מאוד מאוד קדוש, שנקרא בית לחם יהודה, חיבר אותו הרב יהודה פתיה. היה גדול המקובלים, גדולי המקובלים בדורו. והרב יהודה פתיה כותב בתחילת הספר בית לחם יהודה, אומר, ויש לי ראיה מוכרחת שחטא אדם הראשון היה באונס, ובהכרח והקדוש ברוך הוא רצה את זה. ככה כותב בית לחם יהודה. יש לו ראיה, מתוך עץ חיים יש לו ראיה לזה. אז כל זה, מה שאמרנו, אנחנו לא
לא מכירים שום דבר, ורק אמרנו כמה דברים של התבוננות קצת יותר לעומק. אבל אמר שהשם לא רצה את זה. מה? אבל אמר שהשם לא רצה את כל השישה דברים שלנו. עכשיו אנחנו אומרים שאנחנו לא יודעים. לא יודעים. רק אומרים, אדם הראשון יבוא ויגלה לנו את הסוד הזה. כי ברגע שאדם הראשון ראה, יהיה פה תיקונים גדולים. אבל אחר כך יהיה עלייה יותר גדולה דווקא בזכות הירידה הזאת. אז זה, השאלה אם זה כבר לא אונס אותו לעשות את העבירה הזאת, מתוך מסירות נפש. אז כל מה שאנחנו אמרנו עכשיו, בעשר דקות האחרונים, זה רק נקודות של התבוננות. רק להתבונן קצת בדברים, בעומקם. מי שיפסוק לנו ויכריע לנו, זה רק אדם הראשון ומשיח. הם יבואו עוד מעט, הם יפרשו לנו את כל הפסוק הזה, כל פסוק בתורה. זה בסך הכל עכשיו התחלנו ללמוד פסוק אחד בתורה, אפשר ללמוד אותו כמה שנים את הפסוק הזה, ו... אז רק קצת נגענו בדבר הזה. אבל מה אנחנו רואים? שהתכלית, זה מה שרבנו אומר. עכשיו נחזור למה שרבנו אומר פה. ועיקר הכוונה שברא הקדוש ברוך הוא כל העולם כולו בשביל ישראל. אז לפי זה, מה זה כל העולם? כל העלמות כולם. ברא את כל העולם כולם, שישראל יעשו רצונו בתוך העלמה, בתוך ההסתרה. אין לקדוש ברוך הוא נחת רוח מעבודת המלאכים, לא אחד חלקי מיליון, מיליארדים, מיהודי פשוט, שפעם אחד ביום אומר, אבא תציל אותי. יהודי, אני מסתובב בשוק, כל היום, אתם צועק על האבטיחים, תפוחים, היום חולצות ב-10 שקל, הבאתי מחוץ לארץ, יעלומים ב-10 שקל, כל היום שם הוא מסתובב, צועק, אבל מה, מגיע זמן מנחה? אז הוא אומר, החבר שלו, תשמע, מנחה. אני חכה שפה 5 דקות אני הולך פה מתפלל ליד הדוכן. אני פה עומד פה רגע, אל תדאג, אני גם אקצר, אני עושה את זה מהר. אז אבא השם טוב אמר שהיהודי הזה רץ להגיד כמה מילים לקדוש ברוך הוא, אמר אבא השם טוב, כל המלאכים, כל צבאות של מעלה מזדעזעים מיהודי הזה בשוק, שאמר כמה דיבורים לקדוש ברוך הוא. ולמה? כי עיקר הנחת רוח של הקדוש ברוך הוא זה מהיהודי שנמצא בתוך העלמה, בתוך הסתרה, ומשם מרים עיניים למרום. זה עיקר הנחת רוח. כל הבריאה של כל העולם כולו, זה מה שרבן אומר פה. ועיקר הכוונה שברא העולם, העלמה, הסתרה, ירידות רוחניות, בשביל שישראל יעשו רצונו. ומה רצונו? מה אומר יהודי? אם יהודי יכול ללמוד תורה, להתפלל, להתבודד, להיות צדיק, ודאי שיהיה. אבל היום, הרבה פעמים, באמת אנחנו לא יכולים. זה לא כאילו אנחנו לא יכולים, אנחנו באמת לא יכולים. מה, אז מה אומר רבנו? אז אומר רבנו, תעשה את רצונו. מה הרצונו של הקדוש ברוך הוא? שמהמקום שבו אתה נמצא, תרים את העיניים לכמה דקות כל יום. תגיד לקדוש ברוך, אני מתגעגע אליך. עכשיו למדתי בלקוטי מוהר"ן, שהייתי איתך פעם, עכשיו אני מבין מאיפה הגעגועים. יש לי געגועים לאיפה שהייתי. אני מתגעגע. תגאל אותנו, תרחם עלינו, תעזור לנו לחזור אליך. הקדוש ברוך הוא ברא את כל הבריאה כולה, את כל העולמות כולה, בשביל שיהודי יעמוד 5 דקות ביום ויגיד את זה לקדוש ברוך הוא. שווה לו כל העולמות לברוא בשביל זה. וזה עושה את הנחת רוח הכי גדול לקדוש ברוך הוא. אבית התהילה מגושי עפר קבוצי חומר. אז זה אומר, אור החיים הקדוש, בפרשת שלח לך, פרשת המרגלים, שמשה רבינו התפלל על עם ישראל, אחרי חטא המרגלים, אז הוא אמר לו, אל אלוהי הרוחות, אני לא מצא להגיד את זה בעל פה, אל אלוהי הרוחות אשר רוח כל בשר. שואל אור החיים הקדוש, למה? הקדוש ברוך הוא, למה משה רבנו פנה לקדוש ברוך הוא בכינוי הזה, אל אלוהי הרוחות אשר רוח כל בשר בו? זה שואל אור החיים הקדוש. אז אומר ככה, אומר בלשון הזאת, אומר שכל הבריאה משוררת ומודה לקדוש ברוך הוא. ויש לקדוש ברוך הוא נחת רוח משירת המלאכים. ולמעלה משירת המלאכים שירת נשמת הצדיקים בגן עדן אשר מודים לקדוש ברוך הוא. ולמעלה מהנחת רוח שעושים הצדיקים בגן עדן לקדוש ברוך הוא, אמר לו, הרוחות אשר בבשר אמה, שעם ישראל בעולם הזה, בתוך בשר, בתוך גוף, מודים ומשבחים את הקדוש ברוך הוא, אומר אור החיים הקדוש, אין לקדוש ברוך הוא נחת רוח יותר גדול מזה, מכל הבריאה כולה, שהרוחות אשר בבשר, אתה אומר, בתוך הגוף, בתוך היצרה, בתוך ההסתרה, מודים לקדוש ברוך הוא, משבחים אותו. לכן אמר לו, משה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, ואם תשמיד את עם ישראל, איך יהיה לך רוח כל בשר? איך יהיה לך רוחות? איך יהיה לך נשמות בתוך גופים שיודעו לך?
מיד, כך אומר רוחם הקדוש, ומיד ששמע את הקדוש ברוך הוא את הטענה הזאת, מיד מחלה עם ישראל. אומר באמת, מי זה, מי יכול להודות לי בעולם הזה? רק נשמות ישראל בתוך הגוף, בתוך היצרה. לכן, אבית התהילה, מה זה אבית התהילה? אבית זה לשון תאווה. הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, אני אוהב אתכם מכל העמים. אבל התאווה שלי זה התהילה ממי, השבח וההודעה ממי, גושי עפר וקרוצי חומר. ככל שאדם יותר באפרוריות, יותר בחומר, יותר שקוע בעולם הזה, ככה נחת רוח של הקדוש ברוך הוא עולה לאלה לאלה הרבה הרבה יותר. לכן יהודי, צריך, היום צריך לא להגיד שום דבר, לא מוסר, לא תכוחה, רק להגיד, לבוא ליהודי, אתם פוגשים יהודי ברחוב, תגיד לו, אני אומר לך שתי דברים. הקדוש ברוך הוא אוהב אותך, דבר איתו, אתה משמח אותו יותר מהכי צדיקים בעולם. רק צריך, זה מה שצריך להגיד ליהודי, לא צריך להגיד לו שום דבר. הוא כבר עוד, מחר בבוקר, הוא יקום בבוקר עם רוח חדשה, ואתה תראה, הוא יתחיל להוכיח אותך. כי אתה לא לומד מספיק, אתה לא מתחזק מספיק. היום, אתה אומר, לא יכול לדעת מאיפה זה בא, אל תוכיח אחר, אל תגיד לו שום דבר. רק תגיד ליהודי, הקדוש ברוך הוא אוהב אותך, ותדבר איתו, כי הוא רוצה לשמוע אותך. אתה תדע, הוא מתגעגע לדיבורים שלך. הקדוש ברוך הוא מתגעגע לדיבורים שלך. עכשיו, אם הוא יעשה את זה שלוש פעמים זה חזקה, פתאום אתה תראו אותו, עובד הקדוש ברוך הוא כמו הצדיק הכי גדול בדור. ככה זה הולך היום בדור שלנו. אין שום סדרים, אין שום חוקים, כמו שאמרנו קודם, מסתובבים יהודים, אף אחד לא יודע בכלל איזה נשמות יש בתוכם. זה תנאים, זה תלמידי הבעל שם טוב, מסתובבים היום בדור שלנו. רק התלמידי הבעל שם טוב, יש כזה סיפור. הסיפור אם הוא אמיתי או לא, אני לא יודע, אבל ככה מסופר בחסידות. שהבעל שם טוב אמר לתלמידים שלו, שהוא לא רואה, הוא לא, אומר ככה, אני לא רואה איזה דרך להמתיק את האיסורים שלפני הגאולה. אז אמרו לו, התלמידים שלו, רבנו, לא יכול להיות שאתה לא רואה. אז הוא אמר להם, באמת אני כן רואה, אבל דרך מאוד קשה. הפצירו בו מאוד שהוא יגלה להם, הוא לא רצה. אחרי ששכנעו אותו מאוד, הוא אמר להם, אני אגלה לכם. הדרך היחידה שאני רואה זה שאתם, אמר לתלמידים שלו, אתם תקבלו על עצמכם לבוא בגלגול בדור האחרון, אבל לא כמו תלמידים של הבעל שם טוב. תקבלו על עצמכם את כל הירידות של הדור. ואם תקבלו על עצמכם, אתם תצילו את הדור. לכן, אם אתם רואים איזה אדם מסתובב ברחובות, תזכרו, אולי הוא תלמיד של הבעל שם טוב. תכבדו אותו, תיזהרו. זה לא, אחר כך תתביישו. תדברו עליו לא יפה, אתה לא יכול לדעת מי הוא. יום אחד אני מסתבר שזה שווה של טענה, של תלמיד הבעל שם טוב. אז צריך להיזהר בזה. ואולי אנחנו בעצמנו, כל אחד על עצמו. לכן, אנחנו צריכים לדעת את הנקודה הזאת, זה העיקר ההשתוקקות של הקדוש ברוך הוא, זה מה שרבנו אומר שמהמקום שבו אנחנו נמצאים, להתחזק ברצונות, בכיסופים, לדבר עם השם, לעלות בכוח הצדיק. בלי נדר, בשבוע הבא אנחנו קצת נעמיק בזה. מה זה נקרא לעלות מנפש לרוח, לנשמה, חיי יחידה, מה המשמעות של המילים האלה יותר בהלכה למעשה. אבל זה הדרך שהקדוש ברוך הוא רוצה. דווקא את הנשמות, הרוחות שנמצאים בתוך הגוף, בתוך ההסתרה, זה בשביל זה נבראו כל העלמות, שנרד לכל ההסתרות האלה, ומפה נשתוקף להתקרב אליו. יהיה רצון שנזכה לזה. רק עוד רגע, 5 שניות, בבקשה 5 שניות, בעזרת השם נמתיק את כל הדינים, כל האיסורים מעל עם ישראל, אבל אנחנו רוצים לעזור לו, אנחנו רוצים להשתתף איתו. יש עניין מאוד גדול, לחזק את ההפצה, אני רוצה להגיד לכם, אני מן הסתם גם אתם יודעים, אבל אנחנו שומעים, בגלל שמגיעים אלינו תגובות, בכל העולם כולו מתחזקים ושומעים ורוצים. יש כיסופים מאוד מאוד גדולים. לפני, אפשר לא לצלם את זה? והיום, כל דבר, אני אומר פה משפט, זה כבר בחצי כדור הארץ שאומרים את זה. טוב, זה התבטל, הנה, התבטל. אז לפני 3 שבועות, הזכרתי, אמרתי בשתי דקות, דקה וחצי, סיפרתי שפגשתי איזה יהודי מאוד רחוק, שגר בחוץ לארץ, במקום מאוד נידח, שכל יום יושב כמה שעות ולומד, שומע שיעורי ומתחזק. הוא נמצא רחוק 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 מהקדושה, אבל מהשיעורים הוא שומע את זה דרך האנטיות. הוא כל כך עוקב אחרי השיעורים, הוא כבר קיבל את השיעור הזה. אז זה שמע שדיברתי עליו. אז הוא הוריד את זה ושלח את זה ל-5,000 חברים שלו. את הדקה הזאת. אמרתי, מה זה? עד כמה היום יש אור של רצונות, של כיסופים, של, זה בחינת אור של גאולה. ועכשיו ההסתרה הזאת
ההפוך, היא תהיה סיבה לגילוי יותר גדול. שהקדוש ברוך הוא יעזור לכל עם ישראל עכשיו להתחזק. לכן כל מי שיכול לקחת, לעזור, להפיץ, ממש להפיץ את זה לכל נשמות ישראל, מי שיכול, אנחנו לא אומרים, אבל מי שיכול, ייקח דיסקים, ספרים, ייסע לזה, לשדרות, לקיבוץ כרם שלום, הם עכשיו מפחדים. אז כן, השם ישמור אותם, הם מפחדים שם, יש שם התראות על פיגוע, ניסע לכרם שלום, ניסע לאשקלון, ניסע לאשדוד. אף אחד, מי שנוסע עם הפצה להפיץ, ממש תגיד לה, רק הרי אני מקשר את עצמי, להגיד תפילת הדרך בכוונה ולנסוע. לא צריך לפחד מכלום. אבל מי שלא יכול, שיפיץ פה, לא משנה, בכל מקום. לחזק את העולם בדיבורים, בדרך ובדעת של רבנו. לכן זה עניין גדול מאוד, לחזק את ההפצה, לקחת, לתת דיסקים. בפרט עכשיו, בתקופה הזאת, הלבבות נפתחים. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו ברחמים וחסדים.